כולם, הם נכונים. אני משתדלת. את נראית טוב, את יודעת? כן, תודה. כן. היום פיזרתי את השיער. יפה לך יותר, יפה לך יותר. גילה. מה שזה? גילה מתה, גילה. מה? איפה... איפה המיצית שלי? איך אמרת לפעם שעברה מילים יותר גרועות מסכינים וזה כך? אבל זה נכון. נו, למה? עכשיו מה יהיה? מה התוצאה? התוצאה שאני אתגרש מהילד? ממי? מהילד, מסתר. מה זה, להתגרש? להתגרש? לא, למה? סתר. תכבדי אותו. אני לא מכבדת. כן. שיקו, סתירי את ה... סני, תחזיקי, אני רוצה לראות לך את הבגד שעשיתי. הופה! דוגמני! אריק, איזה גוף, מה אני אגיד? נדירה! נדירה. אין מה לעשות. נדיר! אורס! תחת יש לך, יש לך גם תחת. אפשר להכניס לך? תעשי עליי, תעשי עליי. לא, אני מכיר. תעשי עליי רגע. גילה גולשן חולת נפש. תעשי עליי. עליך, מה אני אחתוך אותה? מה את מפחדת מניה? היא לא מפחדת, היא מצלמת אותי, ביקשתי. גילה, אני מפחדת. פרא אדם. אז מה את מפחדת מנה? אני לא מפחדת. פרא אדם, אני ביקשתי, פרא אדם. את זה, אני, את לא יכולה לזהן בסקנה, די, נפל על הקרד המת. מה את אומרת? גילה, אני יושנת, גילה, בסדר, בסדר. גילה, תשמעי, אני משלמת לך 1,000 שקל, אני יושנת בבית גברות שלך, בבית שלך, כי זה בית גברות. לילה שלם, ובבוקר אני קמה, אני רוצה לראות אם עומד לך על הקרדה. אם עומד 1,000 שקל את מקבלת. אז הנה 1,000. 1,000, רגע, רגע. רגע, 1,000 שקל. אז נראה. לא, אז תגידי. לא, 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 לא. אז תגידי. בסדר, ביי. סליחה, גילה, איך יכול לעמוד לך? נורמלי, לא עומד.